ביום שבת האחרון עשינו את זה שוב בנושא של התמודדות. אבל הרבה אנשים לא שמעו את זה, והרבה אנשים לא קלטו את זה כך טוב. איך אנחנו מתמודדים עם מציאות של נפילות, שבירות, עיסוקים, קטנות מוחין, מפסיקים את הקבלות שלנו וכך הלאה. פשוט רבותיי, זה מהלך עצום, אדיר ביופיו, שהרב כתב לנו, ואחרי גם הדפסנו את זה, הוא מתקבל פשוט הערצה רבה לרב שכתב את זה. לכולם יש את הדפים האלה, נוסיף עוד נופך משלנו, אבל נעשה את זה לפי הסדר של הרב. אנחנו רוצים לראות איך אנחנו, עם כל הנפילות, כל השבירות שלנו, כל הריסוקים שלנו, כל קטנות המוחין שלנו, אנחנו נקראים בני עלייה. לא נפילי עלייה, נופלים ולא עולים. כמה אדם יכול להרוויח בזה, בחיים שלו, אם הוא היה ממשיך בקטנות מוחין שלו, בימי הזקנה, בימי החושר, מהשבר, אם היינו ממשיכים, ולא משנה כי הוא זה, מה היינו מרוויחים מזה? בואו נראה את המהלך, נראה את הדף הראשון של הרב. תלמידי חכמים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. שאומר, תלכו בכלל אל חיים, הם תמיד הולכים עוד ועוד. זאת אומרת, זה כבר איזה אקסיומה, שאין עצירה בהליכה, אין עצירה, אין מציאות כזאת. ואני יודע שכל מי שאלו את השאלה, והרב אומר את זה גם כן, איך יכול להיות, איך יכול מציאות כזאת שאני תמיד עולה, תמיד עולה, אין דבר כזה. חייב להיות נפילה גם כן. איך אני בתוך הנפילה נקרא עולה, בני עלייה, ולא נשאר בעלייה שלי, בנפילה שלי. כן אומר הרב, ששני סוגי הילוכים בנפש. הילוך בנפש, האדם הולך זמן מסוים, ולאחר מכן ההילוך מפסיק. ויש כוח עצום ונורא של הילוך שבכוחות ללכת, ובכל ללכת, תמיד, זה לא הפסק. שאלה. זה הילוך שנאמר עליו, הילכו מלחי לחי, לעולם בלי הפסק, בלי גבול. זה כבר אקסיומה, זה מציאות. אנחנו הולכים בלא גבול, הולכים בלא הפסק. מה שסותר כל תפיסת החיים שלנו, שיש הפסקות, יש דבר, אני מנתק את עצמי, אני בונה את עצמי וכך הלאה. הפסקה. זה לא בשבילי כרגע עכשיו. זה קשה עליי הדבר הזה שקיבלתי, או עבודה כרגע שאני נמצא בה וכך הלאה. יש פה צמיחה אינסופית. עוד דבר, אקסיומות שאנחנו נראה אותן בסופו של דבר, שהן כל כך פשוטות, כל כך נגישות לנו בחיים, שאי אפשר לוותר עליהם. בעצם נאמר ככה, שאם היינו עושים היום, אחרי שנים, או כאלה שיש להם עשרות שנים בחיים, את כל הנפילות שלנו, ואת כל ההפסקות שלנו, ואת כל הקבלות שקיבלנו בחיים, שהפסקנו אותן, והיינו מקדים אותן עכשיו בבת אחת, לאן היינו מגיעים? כל אחד בטח יש לו רשימות של קבלות בחיים, רשימות של נפילות, שבירות וריסוקים, שמנעו ממנו להתקדם. אם היינו אוספים את כולם כרגע עכשיו, את כל הקבלות שלנו, בעיקר שאנחנו רואים ביום כיפור, ראש השנה וכך הלאה, שהפסקנו אותם. יש כאלה גם לא המציאו את הפתקאות האלה בסופו של דבר. ואז אומר רב, זה כל אחד ואחד מאיתנו יש זמנים מיוחסמים, מסוימים, שאנחנו רוצים להתקדם ולעבוד בעבודת השם. אין בן אדם יהודי אמיתי שיש לו נשמה, קדושה שאין לו בכל ימי חייו, לפחות מעט זמנים שהוא רוצה להתקדם, אז זה השם מתקבל מעט. הוא רוצה להתקדם, אבל מציאות החיים שלו אומרת לו להתקדם לאט. הכוח הזה של הילוך שמתגלה אצל האדם, רוב בני אדם, הוא הילוך לזמן. הוא הילוך שיש בו זמן שהם הולכים, אבל מגיע זמן שהם הולכים מפסיק. מכירים את זה? אנחנו הולכים, מקבלים על זמן דברים, מפסיקים. אין אחד שלא עובר את זה רבותיי. אפילו אם אחר מכם, אחר הפסקה, חוזרים עוד פעם, עושים את ההפסקה, חזרנו עוד הפעם, מתעוררים, ועוד פעם מנסים ללכת ולהתעלות בעבודת השם,
אבל ההילוך הקודם שלנו, רבותיי, נעמד ונפסק. צריך להבין שאנחנו מקבלים קבלה, בדרך כלל, אדם שעובד השם, הוא בוחן את הקבלה שלו. מתוך יישוב דעת הוא מקבל על עצמו ללכת כך וכך, כי זה נראה לו נכון ביותר להתקרב לקדוש ברוך הוא. ואנחנו אחרי בזמן מסוים נשברים, מפסיקים את הקבלה הזאת. מכל מיני סיבות, לא שלי, קשה לי, זה לא הזמן שלי ככה. אבל מה קרה שקיבלת את זה? למה קיבלת את זה? יש דברים בגלל שאדם קיבל את הדברים האלה, סימן שהוא כן יכול לעמוד בהם. ואנחנו מפסיקים, נשברים, עוצרים את המהלך של החיים שלנו. זה לא מתכוון עלייה. וכאן ועכשיו מתחיל הילוך חדש, אחרי שעומק כוח ההילוך שמתגלה אצל רוב בני אדם בנפש. זה הילוך לפרקים, הילוך לזמן, הילוך שיש לו סוף, הילוך שיש לו הפסק. זה הילוכים שאנחנו מכירים אותם, רבותיי. הילוך שיש לו תמיד הפסק, מוגבל בזמן מסוים. הצלחה אמיתית והשלמה אצל אדם שרוצה באמת להצליח בחייו ולגלות את המקום הפנימי בנפש, ששם ההילוך הוא תמיד. אני יודע שאנשים כבר מעולים בדעת, מה משהו, איך יכול להיות דבר כזה מציאות כזאתי, שאני תמיד עולה הילוך. שם ההילוך הוא לא לפרקים, רבותיי. שם ההילוך ממשיך לא רק בעולם הזה, אלא גם בעולם הבא. מי שהגיע לאותו מקום של הילוך שהוא רוצה, שנקרא בן עלייה, הוא תמיד עולה. מדוע הם נקראים בני עלייה? הרי הרבה בני אדם לפעמים עולים, זו שאלה. ההבדל בין רוב בני אדם לבני עלייה, הוא שאצל רוב בני אדם, עלייה הם נפרקים. עליתי, הפסקתי, כן? ירדתי, יש קבלות חדשות בדרך כלל. יש אחרי תקופה מסוימת חידוש מחדש. פעם עולים, פעם יורדים, פעם עולים, פעם עומדים. מה שאין כבני עלייה, הם תמיד נמצאים במצב של עלייה. אני רוצה להכניס לנו בראש, רבותיי. יש דבר כזה בעולם שנקרא בני עלייה כל הזמן. יש דבר כזה. גם הנפילות לעלייה. נכון. רק השאלה איך אנחנו מתנהגים בזמן הנפילה. הם אף פעם לא נמצאים במצב שהם מפסיקים את העלייה, רבותיי. כמובן שהשאלה עומדת ברורה, האם יש אדם כאן בעולם שאף פעם לא זקוק למנוחה? שהוא יכול בכל רגע ורגע לעלות? הרי כולנו בני אדם, בכל אדם יש צורך לפעמים לנוח. אז מה ההבדל בין עלייה לאלה שאינם בני עלייה? צריך עלייה, צריך מנוחה. מה ההגדרה של מנוחה? אנחנו כבר נראה את זה בהמשך. איזה מנוחה מדובר? יפה מאוד שאלת. הרבת הזמן של קושי. לכל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, יש קשיים וניסיונות. אם אין קשיים, אין עבודה, רבותיי. יש תקופות בחיים שהם קלים יותר, נעימים יותר, זורמים יותר בחיים. יש תקופות בחיים שהם קשים יותר, מורכבים יותר. ההבדל בין מישהו בן עלייה ובין שאינו בן עלייה הוא, כאשר מגיע זמן הקושי, זמן שבו אדם מרגיש שקשה לו להמשיך וללכת, רבותיי. אם הוא קיבל עצמו תפילה, ואם הוא לימד, למד טוב, ואם הוא, התפילה שלו הייתה ממש טובה, והוא רוצה להמשיך אותה הלאה. שניהם צריכים, בין עלייה ובין לא בין עלייה, כן? כאן הפסק, צריך להיות הפסק מסוים. אלא שמי שאינו בין עלייה, כאשר מגיע זמן של קושי, רבותיי, הוא עוזב את העבודה ועומד במקומו. עוזב. מה קיבלתי? קיבלתי על מדבר מסוים, התפלל, לא לימד אולי, 10 דקות רצוף. בסדר? הוא לומד 10 דקות רצוף, קריאת ים סוף בשבילו. לא קפה, לא עושה טלפון, לא להרים את העיניים, לא שום דבר, לא, הוא לא בתור, 10 דקות, נשמה שלא יוצא. לא יכול. מה הוא עושה? בדיוק מה שעשית. שלום עליך ישראל. מה אומרים? לא בשבילי, קשה לי, לא מתאים לי. מה שאין כמישהו בן עלייה, רבותיי, בדעתו הוא רק עומד לפוש. תשמע יהודה מה שאמרת, מה זה נוער. לפוש, מה זה לפוש? זמן קצר. אני לוקח אתנחת הקטנה עכשיו. אבל על מנת על מה? להגיע למצב שאני אמשיך, שאני רוצה להמשיך. יש לי עדיין רצון להמשיך, אני לא זרקתי את הקבלה שלי. ותדלוק. בדיוק, יפה מאוד. שער יפה, תדלוק. קבלה שלו כל יום? קבלה שלו כל יום. זה לא משנה איזה קבלה שלו יהיה.
זה לא משנה באיזה מוחין אנחנו נמצאים כרגע עכשיו. בכל רגע שאנחנו מרגישים את הקושי שלנו ואנחנו נשברים, אומר בן עלייה, אני ברצון שלי עדיין שם. אני עדיין רוצה את זה. זה קשה לי כרגע עכשיו, מכל סיבה שהיא, כן? שברו אותי חיצוני, פנימית, זה לא משנה כרגע, אבל אני עדיין במקום הזה. אבל לא ייתכן שאני אזרוק את הקבלה שלי, הקבלה שלי הייתה טובה. 10 דקות לימוד תורה ברציפות, דבר אדיר ויפיו, הוא נכון בשבילי. אז למה לזרוק אותו? לזרוק אותו זה אומר שאני לא רוצה אותו יותר. לא, אני כן רוצה אותו, אולי בתנאים אחרים, אולי בזמנים אחרים. השאיפה עדיין קיימת, ואני רוצה להשיג אותה. זה הבדל עצום, מה שאמרת, שמואל. כמו שאתה עושה עם כך, זורקים את זה. זרקתי. רבותיי, יש כאן הבדל עצום וגדול מאוד, אומר בין צורת החיים של מי שאיננו בן עלייה, לבין צורת החיים של מי שהוא בן עלייה. זה הבדל עצום, אדיר. מי שאינו בן עלייה, כאשר מגיעים הקשיים והניסיונות, אז הוא מרגיש שהדברים קשים לו, הם למעלה ממדרגתו, הוא נסוג אחורה, ובדעתו עכשיו להפסיק את מהלך הדברים. נכון? אבל מישהו בן עלייה, רבותיי, השאיפה שלו היא לעולם להצליח, להמשיך. אפילו כאשר מגיעים קשיים, הוא לא מתייאש. אלא הוא רק מבין שזהו זקוק לזמן של מנוחה. אז איך הפסקה? נפוש מעט. איפה אני אמצא אבל? עדיין בדעה שאני צריך להמשיך אותה. אני עדיין כוסף לדבר, רוצה את הדבר. אני עדיין נמצא בתוך הקבלה שלי, בתוך עבודת השם שלי. לא פרקתי עול, לא זרקתי את זה מעליי. אני עדיין רוצה את זה. זה לא מחייב אותי לעשות 10 דקות האלה שעמדנו ללמוד תורה ברציפות. זה לא מחייב אותי כרגע, כי אני נשברתי כרגע עם כל סיבה שלי. אבל אני עדיין שם. אם בן עלייה מנסה לעלות תמיד ולא לנוח, אף פעם הוא לא יצליח מחמת שהוא פועל למעלה מכוחות הנפש שלו. ודאי שבר. איך אמרנו? הרב אומר שגם שבת היא מצד מנוחה, מצד הרוחני שבנו. אנחנו 6 ימים עובדים בשבוע עבודות קשות בעבודת השם שלנו. מידות, תאוות וכך הלאה. שבת זה מין נייחה כזאת. מנוחה לנפש של עבודת השם שלנו. זה מנוחה. לא רק לגוף. אבל בן עלייה, שהוא בר דעת, מבין שיש זמנים קשים. הוא מבין שיש זמנים מורכבים יותר. וכאשר מגיעים הזמנים המורכבים והקשים, הוא איננו מפסיק. אלא כל הזמן דעתו, איפה דעתו? להמשיך. אני לא רוצה לגעת בנושא הזה, כמו שאמרת, שירידה זה לצורך עלייה, כן? זו נקודה אחרת. אולי עם הזמן ניגע בזה גם כן. הוא יודע שהוא צריך קצת מנוחה. הוא קובל, השבירה יכולה לקרות קצת שיהיו בחיים. מישהו פגע בו, מישהו עשה לו, לא משנה כרגע משהו, מריבה בבית, יש לו משהו, לא משנה מה. בפרנסה שלו, שובר אותו, מרסק אותו כרגע עכשיו. זה לא משנה מאיפה בא זה בא. עשר עבד עליו. הוא קובל על עצמו כמה ימים של מנוחה, לפני כמה שבועות, אבל לא יותר מכך. בעיקר גם אותם ימים של הפסק. גם באותם שבועות, דעתו להמשיך על ההלכה שהוא נח. הרב אומר את זה עוד מעט, גם כשאדם הולך לישון, מה הוא עושה? הוא הולך לישון לתמיד, למות? בשנה לא, הוא אומר, לא חושב לישון, על מנת שיהיה לי כוחות להמשיך מחר בבוקר. ואותה, הדברים פשוטים לחלוטין, אבל הם נוגעים בכל מהלך החיים שלנו. זה כל הנפילות שלנו, זה כל העצירה הגדולה ביותר בחיים שלנו. אנחנו עם רצון אז לעשות את רצון השם, מקבלים המון קבלות. אבל אנחנו נשארים שם במקום, תקועים. הוא אומר, וכך מחזיר. דעתו לא, שהוא לא להפסיק, ברצון שלו הוא לא להפסיק. רק הגוף שלו נח לכמה ימים שבועות, על מנת לאזור כוחות יותר בעלה. להחזיק את האש של אפילו שצריך להפסיק. להחזיק את האש של אפילו שצריך להפסיק את העלייה. כלומר, שגם כשאני מפסיק את העלייה שלי, האש עדיין דלוקה, היא לא מרובה. הרב, איך אפשר לדעת אם זה קבלה נכונה לי, או
אני צריך לעשות הפסקה ולהמשיך. יכול להיות זה משהו כשקיבלתי מראה ללקוחות שלי. יפה, אז הרב אמר, באחת השאלות שנמצא פה בתוך החוברת הזאת, שמישהו שאל את הרב שאלה דומה, הוא אמר, את המבחן הזה אל תעשה בשעת הירידה, בשעת המשבר, בשעת הימים, ימי השנאה. כי ודאי שאתה תגיד שזה לא שייך לך. תעשה את הבדיקה הזאת בימים הטובים שלך, בימי הזוהר שלך, בימי העלייה שלך, ואז תבחן אותה. אבל כרגע עכשיו כל דבר אגיד לך, זה לא מתאים לי. קיבלתי קבלה טובה. וצריך לבחון את הקבלות האלה. זה לא אומר שאני צריך להישאר בקבלה הזאת. צריך לבחון תמיד את הקבלות של האדם. ניתן למשל, מנה של דברים שיהיה בעזר. עקרת בית שמבשלת אוכל והיא צריכה לתת מהבית לרבע שעה. מה תעשה? יש לה עכשיו לסיר על, על התנור, על האש. מה היא תעשה? תכבה את האש או שתשים אותו אש נמוכה. מה אתה אומר ירון? יש נמוכה. למה יש נמוכה? שהיא תחזור, היא תחזור, האוכל יהיה עדיין חם. אם היא תוציא אותו מהאש, אחרי רבע שעשים את הכל, הכל מתקרר. מה היא צריכה לעשות? עוד הפעם להדליק מחדש. זה למשל רבי שמולביץ', בוודאי. ומה ההבדל? אם היא סגרה לגמרי את האש, ויצאה לך מכן, היא מדליקה, או שמנמיכה, ודאי שהיא מנמיכה, האש עדיין חם, האוכל עדיין חם. הנמשל, כאשר אדם אינו בן עלייה, בזמן שמגיעים הקשיים וניסיונות, הוא סוגר את האש. סוגר את ה-10 דקות שהוא קיבל. לקחנו דוגמה של 10 דקות לימוד רבי ציבור. זה כל דבר בחיים שלו. כל קבלה אחרת בחיים שלו. הוא סגר את האש של 10 דקות לימוד תורה ברציפות. הוא צריך לחזור על זה. האש הפנימית הוא סגר, לא את ה-10 דקות הרב נדקה. ודאי, את האש הפנימית. את הרצון, את החשק, את הכיסופים לדבר. היה לך כבר את הכיסופים האלה, והגעת למסקנה שאתה צריך 10 דקות. זה לא דבר פשוט להגיע לזה. זה מהלך של חיים שהקדוש קיבל את המתנה והקדוש ברוך הוא נתן לך את 10 דקות האלה. אתה ביטלת אותו. זרקת אותו מעליך. קיבית את האש. אתה רוצה להדליק אותו עוד פעם? תזכור, מי שנתן לך את זה, זה הקדוש ברוך הוא, זה מתנה נתן לך את זה. את המחשבה הזאת, את הרצון הזה. אתה סילקת אותו מעצמך, אתה צריך לחזור אותו עוד הפעם. לחזור את זה עוד הפעם, רבותיי? אבל אולי זה טוב לפעמים לעשות ריסטארט ולחבות לגמרי. לפעמים בן אדם לא יכול לקבל שום דבר. טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, בסדר גמור. לעשות סטור, שנייה אחת אפשר, שנייה אחת אפשר, שנייה אחת. אי אפשר שנייה. אין דבר כזה. הרצון נשאר. יש דבר כזה. אין מציאות כזאת. הרצון נשאר. אין מציאות כזאת בחיים. יש פעמים שאין רצון לבן הזה. אין רצון. שים לב. מה אתה עושה? אתה בן אדם? מה, אתה מלאך? לא, זה בעיה, זה בעיה של רצון, זה נראה לי הרבה יותר. בגלל זה צריך לעשות ריסטארט. הריסטארט שלך הוא להשאיר את האש דלוקה. מה זה אש דלוקה כרגע? נשאר ברצון. מה אתה רוצה? אתה רוצה ללמוד תורה, נכון? אין לך מוכרים ללמוד תורה כזה עכשיו. שום דבר. סגור המוח. לא יכול ללמוד תורה. שנייה אחת לא יכול ללמוד תורה. אל תלמד שנייה אחת תורה. העצה הראשונה שהרב נותן, אל תלמד תורה, אבל תישאר בכיסופים ללמוד תורה. תשאיר את הכיסופים. איזה אפשר? כן, כי זה ודאי קבלה טובה, דבר טוב. אין לי תנאים כרגע לעשות את זה פיזית, מעשי. אבל ברצון, כן. זה נקרא אש דלוקה עדיין. אתה עדיין נשאר. לפעמים יש קטע דווקא לא לעשות. הרצון באמת נגמר. לא רוצה. אז מה נשאר לך לעשות? באופן שאתה אומר, נשאר ברצון. אל תעשה. אל תעשה. יש אפילו רצון הפוך. שאם אני אגיד לו, אל תמרקים. אתה רוצה לעשות דווקא שלו. ויש פירוש שהוא אומר, נכון, אולי עכשיו כזה בחור מנסה אותי עוד קצת, אתה יודע, אז הוא יהיה קל להישאר עד אנחנו מדברים על אנשים שהנשמה שלהם קצת דלוקה. קצת דלוקה. כל אחד יש לו נסיעות באמונה. עדיין דלוקה זה עדיין יש לו אמונה שלימוד תורה זה מעלה גבוהה. מה שהוא קיבל, לא משנה כרגע לימוד תורה, תהילים, משהו, לא משנה כרגע מה. לא משנה כרגע מה. אבל לפעמים שהוא רואה שצדיק ורע, אני מכחיש אותו באמונה.
זה ילך ללמד אמונה. יכול להיות שאם היה לו אמונה, הוא לא היה מבין שצדיק זה רע לו. רבותיי, הוא מבין. אנחנו... אבל הוא לא מדבר כזה, זה מכחיש אותו. אנחנו מדברים כרגע קצת בדרגה אחרת, עבודת השם שלו. אדם, כאשר אדם הוא אינו בן אליה, בזמן שמגיעים הקשיים וניסיונות, הוא סוגר את האש. הוא חוזר להדליק את האש רק לאחר תקופה, אבל בינתיים, בכל תקופה, האש, כוח התשוקה שבנפש נסגר. אתה שומע? כוח התשוקה שבנפש נסגר, צריך לפתור אותו מחדש. וגם לזה אדם, עם אמונה, בלי אמונה. אתה בסופו של דבר שזאת האמת. תשאר בכיסופים שלך, אל תעשה שום דבר. תצעק לקדוש ברוך הוא, תבוא לביתנו, תעשה מה שאתה רוצה. אבל אתה יודע שזו האמת בסופו של דבר. הרב, לפעמים מוצא את עצמי נשאר ברצון הזה, ואוקיי, על אש קטנה, אבל הרבה זמן על אש קטנה. אז אנחנו כבר מגיעים, מגיעים לזה שלא צריך להישאר שם הרבה זמן. איך אנחנו מחברים את העצה הראשונה, יש לנו שלוש עצות, נחברו את הביחד. יפה מאוד. מה שאין כמישהו בן עלייה, רבותיי, אפילו באותן תקופות שהוא נח, אבל אש עדיין פועלת, אש נמוכה, אבל היא פועלת. ולכן הקדושה שלו משתמרת, עדיין משתמרת הקדושה שלו, עדיין נשאר, הוא בן עלייה. וגם בזמן שהאש הזו פועלת, יש לו את התשוקה לחזור לעתיד. נכון? ירון? וכבר עכשיו, דעתו ברורה שלאחר מכן, הוא יחזור. הוא רק נח, הדעת להמשיך הלאה. עד עכשיו, אם כן, הסברנו יסוד אחד. איך וכיצד יכול אדם ללכת תמיד להפסק? מהו המהלך הראשון? בשבירה? נשאר ברצון. נשאר בכיסופים. איך אמרנו? לא עושים טיפקס לרצון שלנו. השבירה לא שוברת את הרצון. יש השבירה שלי בעשייה, פעולה. כן? זה נשבר. הוא לא הולך תמיד בלי הפסק, להפסיק. אלא גם בשעה שהוא מפסיק, האש עדיין בוערת, אבל נמוך, והוא משתוקק ורוצה. ממשיך רב אומר, יש לנו ימי אהבה, ימי שנאה. עכשיו נסביר את היסוד נוסף. אחד היסודות הודים של ספר ישר, שהוא מגדיר את ימי חיי אדם כימי שנאה וימי אהבה. מכירים את זה? כמו שאמרת אולי, ימי שנאה לא עושה שום דבר. כל אחד יש לו ניסיון אחר. מה זה? כל אחד יש לו ניסיון אחר. פשיטה. ויש ימי אהבה שהוא מרגיש מחובר לקדוש ברוך הוא. רצוף, עובד, נחמד. שון אחר הדבר רבותינו, זה נקרא ימי הגדלות וימי הקטנות. ימי אהבה וימי הגדלות זה אותם ימים שהנפש פתוחה. המחשבות בהירות יותר, והרצון משתוקק. ואז האדם זוכר בסייעת דשמיא לחם מחי אל חי. כולנו מכירים את זה, כל אחד יש לטעמו וחיוב. טעמנו את זה. וכולנו את הטעם הזה גם כן, שאנחנו בירידה, לא ירידה, אבל מרגישים שאין לנו חשק לשום דבר. קטנות מוכנות. ימי סיני וקטנות אלו ימים שהנפש חשוכה, המחשבות סגורות, ההרגש כבוי, ושם האדם מרגיש שהוא אינו יכול להתקדם, מת, טוטלי. אומר ספר ישר, שאם אדם בזמן הסנאה, בזמן ימי הקטנות, הוא יפסיק את כל עבודתו, ניקח עוד הפעם את הקבלה שלנו, 10 דקות לימוד תורה רצוף, בסדר? לקחנו דוגמה מאוד פשוטה, כל אחד יכול לעשות 10 דקות האלה, אבל באופן. הרי שהוא אף פעם לא יצליח לעלות מעלה מעלה. ספר ישר כותב, שאם אדם מפסיק את העבודה הזאת, של 10 דקות, רבותיי, את העשייה, לא את 10 דקות, רבותיי, את העשייה הזאת, הוא לעולם לא יחזור אליה, אומר. כמו המשל נושא של האש, עכשיו יסביר הספר ישר. שמתייחס לרבנו תם, רבותיי. מה יצא להמשיך? כמו ספר ישר, שיש הבדל יסודי בין זמן הגדלות לזמן הקטנות. כאשר אדם נמצא בזמן הגדלות, הוא יכול את 100% שלו שהוא עושה. מה זה 100%? 10 דקות לימוד רצוף שלו. בזמן הקטנות, אסור לו לעולם להפסיק את 100%. לעולם אומר לך. מה זה אומר? שתעשה 100%? ניסים? לא. מה זה אומר? תמשיך לעשות אפילו 0.25%. אבל תמשיך. אל תפסיק את זה לעולם. זה מסתדר שם לתשובה של השאלה שלך. הוא חייב לשמור למעשה לפחות 10% הרב אומר. לא משנה מה. החסר מתוך מה שהוא היה עושה מהגדות שלו, שזה 10 דקות שאמרנו.
אם בימי הקטנות הוא מפסיק לגמרי את מה שהוא עשה בימי הגדלות, גדלותו, הוא יפסיד ולא יצליח. לעולם. קיבית את האש. תמשיך באיזה צורה שלא תהיה. של עשר דקות, מ-10 דקות, דקה אחת. דקה אחת אפשר לעשות? רצוף? 100 פרקי תהילים קיבלת. פרק אחד אתה יכול לעשות, פסוק אחד אתה יכול לעשות, תמשיך אותו. תמשיכו, אתה עדיין בכיוון של עלייה. אתה עדיין בקבלה. הרב אמר מקודם שמספיק התשוקה. לא אמרתי מספיק, אמרתי זה יצא ראשונה. זה עבודה ראשונה. תשוקה. אתה לא יכול כמו שהיהודה אמר. עוד פעם נראה, שאם רק בתשוקה תחיה כל החיים שלך, בלי עשייה לא תעשית שום דבר. אם תעשה רק עשייה בלי תשוקה לא תוכל לעשות שום דבר גם כן. אתה חייב לחבר את התשוקה ואת העשייה תמיד ביחד. אוקיי? לעולם. כמו שאמרנו, אם תעשה את העשייה בלי רצון, בלי חשק וכיסופים, כמה זמן אתה יכול לעשות את זה? לא הרבה זמן. אולי היו מים במקרה טוב, כן? כמו שאמרנו, תלמידים של הרב דסלר, אמר להם, הקדמתם עשייה לרצון, לכן הפסקתם. ואם תעשה כיסופים רק בלי עשייה, אז תשאר בדמיונות, כל החיים שלך גם כן. אבל אם במאה הקטנות, חלק ממה שהוא עושה במאה הגדלות, חלק קטן, אבל את אותו חלק הוא משמר בכל תוקף, את הדקה הזאת היא רצוף, והוא ממשיך לעשות אותה למעשה, לא בכיסופים, למעשה גם כן. הרי שנעשה רצף בין הגדלות לגדלות, הבאה שבינתיים יש קטנות. יש רצף, יש גשר. אבל אם בזמן שמגיע ימי הקטנות, הוא מפסיק את הקבלות שלו, על סדר עבודה שלו לגמרי, הפסיק את 10 דקות לגמרי, הרי שנעשה תורתו קרעים קרעים, לך תחזור זה עוד הפעם. זאת אומרת שפעם בשנה שלך, בישיבה שבאתנו, כשחוזרים בתשובה, אז הרב אמר לנו, תשימו את האצבע בנקודת הגמרא שאתם לומדים. שאלת הכי פשוט, נכון? תשים את האצבע. אז התפלענו ככה, חוזרים בתשובה, מה, למה זה מברר, האצבע? תמיד שואלים את הרב. אז הוא אמר ש... אתם מסתכלים עליי, אתם שומעים שאני מדבר, מתווכחים, תחזירו מיד למקום, כן? אם תחזור למקום שלנו. כמה זה העצה עצומה בחיים שלנו. על השנייה הזאת שאני מתנתק מאיפה שאני, ואני טפתי את עצמי מהמקום הזה, עד כדי כך. זה כזה נכון. באופן מעשי, איך עושים את זה? להבין רק למעשה את העצה של ספר ישר. דוגמה, אם יש לאדם קביעות ללמוד 10 דקות ביוחות, ביום הלכה, בימי הקטנות הוא לומד, הוא לא לומד 10 דקות, אבל שילמד 2 דקות, כמו שאמרנו. דוגמה אחרת, אם יש לאדם זמן שהוא מבודד, עושה התבודדות, רבע שעה, משהו כזה, אני לא יודע בהתמודדות, אנחנו מרגישים בזה טוב טוב, הפה לא נפטר, שום דבר, הטון נסגר, שום דבר. סגר עליך מדבר, אין לך פה בכלל לדבר. אל תעזור. רבן אומר הצעה אחרת, כמה קיבלת? שעה? שב שעה. לא, אל תישבר, שעה, אני לא מדבר. אני לא קם מפה שלא עושה, פותח לי את הפה, ריבונו של עולם. הרב קפלן זצ"ל אמר, 1,000 פעמים ריבונו של עולם זה שעה. תגיד פעם 1,000 פעמים ריבונו של עולם, תדע שזה שעה. כשהרב היה לוקח אותנו להתבודדות בהתחלה, אז היום מוריד אותנו עם האוטו ליער, כן? לוקח את האוטו, אומר, תעלו בחזרה שאתם שעה עכשיו. אין לך ברירה. אז ככה זה היה שעה של התבודדות. אבל אם בזמן הקטנות מפסיקים את הלימוד לגמרי, רבותיי, מפסיקים את ההתבודדות, אני מבורא לגמרי. הרי שאז האדם נופל, רבותיי, אנחנו יודעים את זה, לחזור עוד הפעם להתבודדות, עוד הפעם לקבלה הזאת קשה ביותר. נקדנו בשתי דוגמאות, אומר הרב, באלמה, אבל היסוד הוא אותו יסוד. כל קביעות וקביעות שיש לאדם ימי הגדלות, ימי הקטנות, הקביעות צריכה להימשך לפחות חלק קטן ממנה. אבל חלק הקטן חייב להמשיך בתמידיות, באופן קבוע, שלא יפסק לעולם. עכשיו תחשבו לרגע אחד, רבותיי. כמה קבלות קיבלנו בחיים? שנפנפנו אותם בחיים שלנו. תראו לעצמכם שאם היינו ממשיכים את הקבלות האלה אפילו בחלק הקטן, 10%, 5%, 1% אפילו. איפה הם נמצאים היום, רבותיי? איפה הם נמצאים היום? אתה אומר שאתה בן 18-20, מה אני אגיד?
של קבלות, אר של רצונות טובות, טובים. הלכו לאיבוד. אתה רוצה לחזור עליהם, אתה אין לך את היכולת לחזור עליהם אפילו. אפילו אתה אומר, אז בא בעלי את היכולות האלה שחזרתי בתשובה או שקיבלתי קבלות כאלה וכאלה, שיהיה לי היום אותם. איך לקום מזמן נפילה? נסכם את מה שאמרנו עד עכשיו. שתי עצות. לחבר אותם בעזר השם ביחד. העצה הראשונה, ברא, מה אמרנו העצה הראשונה? יהודה, מה עושים? נשארים ברצון. נשארים ברצון שלנו. אדוני רוצה. זה לא היה קבלה רעה, הייתה קבלה טובה. ברוח טובה קיבלת אותה. עם הרבה מחשבה קיבלת אותה. עם רצון טוב. לא משנה שבקבלה הזאת היה איזה לחץ של יום כיפור וראש השנה ודינים וכך הלאה. הוציאו ממך את הטוב. העיקר שהרצון והתשוקה שלו לא תכבן, אלא הוא משתוקק לחזור לדבר. יתר על כן. כל מה שהוא מפסיק זה רק באופן של מנוחה. שידע, אני הולך רק לנוח, אני עושה הפסקה מסוימת. באופן של לפוש כמעט, ולא באופן שהוא מפסיק את הדבר לגמרי. העצה השנייה שאמרנו, שנתברא מדברי ספר ישר, שכל פעם שאדם נמצא במי השנאה, בקטנות, בקבוד שלו, למעשה הוא חס ושלום לא מפסיק, אלא לפחות ממשיך בחלק הקטן ביותר של הקבלה שלו. תמשיך אותה. אלו שתי העצות נתבררו עכשיו. העומק של שני העצות אלו יחד. עכשיו נבין את המהות של שתי העצות רבותיי. איך הם משתימים זה את זה? זה ולא זה אי אפשר. כל דבר בנו בחיסוד פנימיות. מעשה ומעשה בנפש. העצה הראשונה שאמרנו, להרגיש תמיד שאת התשוקה, את האש בוערת בו לחזור לדבר הזה. וואו! אבל פעם אחת עשינו את העשר דקות האלה. בטוח שמי שקיבל לפחות ניסה לעשות את העשר דקות האלה. ולא משנה מה שהוא קיבל. ניסה. היה לו טעם טוב. טעם טוב. הטעם הזה צריך להישאר אצלנו. טעמו כי טוב השם, לטעום. לא בכדי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הרגשה הזאת שאני צריך לקבל עצמי את העשר דקות. מי נתן לי את זה? זה השם ברוך הוא נתן לי את זה. את ההרגשה הזאת אני רוצה עשר דקות. נתן לי לטעום עשר דקות של מתיקות של עולם. נשברתי. לא משנה ממה. יש לי את הטעם. יש לך את הטעם, אתה רוצה לחזור אליו. קשה לי כרגע. אבל אני עדיין נשאר ברצון שלי. הרב, הקושי, אנחנו גם אם אנחנו מתנדבים בטעם, שני לפני כן היה לנו את הטעם. עכשיו יש לנו טעם אחר. אנחנו מתנדבים בטעם של הקושי, לא בטעם של הטעמור, כתוב השם. כשיש לך טעם, שיש לך טעם טוב, של סטייק טוב, אז כל הקשיים יתנדפו. כשיש לך טעם לדבר טוב, אתה רודף אחריו. טעמור כי טוב השם. אמר רבנו על יען הונגרי, כמה לרדוף אחריו, שיש טעם רוצים אחריו, לא מפסיקים, לא מפטרים עליו. איך עברנו גם ביום כיפור? להשאיר את הטעם, כלומר שאתה כל כך, הטעם זה בפה שלך, אתה לא רוצה לאכול שום דבר אחר שיבטא לך את הטעם הטוב. אחרי סטייק טוב, אתה לא אוכל פלאפל. נכון? כי שהטעם יישאר. אתה תתבייש לעשות משהו אחר, שיהיה לך טעם אחר, שיבטא לך את הטעם הטוב הזה. זה נקרא טעם טוב בחיים. טעם הוא טוב. זה טעם. וכל אדם בחיים שלו, כל שבו נותן לו להתאים, להתאים, להתאים לו את הטעם הזה. כל אחד בדבר שלו. כי בלעדי זה אין לנו יכולת לעבוד בכלל. אין לנו. אז אם נרדוף אחרי הטעם הזה כל הזמן. ולכן נותנים לך את הרגשה, את הקבלה הזאת, אתה קיבלת את הקבלה הזאת, ואתה רצת לקבלה הזאת, ועשית אותי שתטעם אותה. ועכשיו תרדוף אחריה, תשאיר אותה. אל תבטל את הטעם הזה. זה מתנה ממני קיבלת. זה ביזיון. לעומת זאת, העצה השנייה שהזכרנו בשם ספר ישר, העצה מעשית בפועל, כמו שאמרנו, קבל מה שאתה יכול. כל דבר צריך שיהיה גם חיזוק פנימיות. צריך גם את התפיסה הפנימית שהוא עדיין משתוקק ותופס את זה רק במנוחה על זמן. צריך גם את המעשה החיצוני שהוא לא מבטל את הקביעות לגמרי. למה צריך את שניהם? עשה את זה מהר. מי שניסה לקחת רק אחד מן העצות למשל, אדם ייקח רק את העצה של ספר ישר וישתמש בה, מה יעשה? אם יעשה את דקה אחת של לימוד תורה, ישמע, כן? בלי רצון, בלי כיסופים, כמה אדם יכול לעבוד רבותיי?
אמרנו, אדם לא יכול להחזיק מעמד. הכיסופים, נכבה הלב, אין רצון, אבל אני משאיר את הכה אחת שאני עושה. אפשר להמשיך ככה? ודאי שלא. תיקח את היצעה ראשונה, גם כן לא אפשר לעשות, כמו שאמרנו. כיסופים לבד, בלי מעשה, כמה זמן אתה יכול לעשות? אבל אם אני משאיר דקה, זה אומר שהאש בוערת בלעדים. זאת אומרת, אם חיביתי את האש, אפילו דקה לא יכולתי להמשיך. כמה פעמים אתה עושה דברים בלי רצון? כל החיים שאתם עושים כל כך הרבה מצוות בלי רצון, בלי כיסופים, בלי חשק, בלי פנימיות של הדבר. יש לנו גיהנום, יש לנו הלכה, יש לנו לחץ חברתי, או אפשר זורק אותך במיטה גם כן, וכך הלאה. והרב ישאל אותך, למה לא באת? אבל הכוח של ההילוך שממשיך וממשיך רק במעשה בגוף, גוף בלי רצון, והנפש שלו הפסיקה ללכת. שמה זה? הגוף הולך, המעשה נעשה, הנפש איפה היא? הפסיקה ללכת, מתה, אין רצון. לאחר מכן נקשה עליו לחזור להמשיך בסדר עלייה של הגדול, כי הנפש הפסיקה כמעט ללכת, והגוף והקבלה המעשית הלך לכן הוא מעמיד את עצמו בסתירה בין הנפש שמתה, לא הולכת, ובין הגוף שעוד הולך לאט. מה שאין כן, צירוף למעשה, הוא מוליך את נפשו בכוח התשוקה. ושכאשר יחזור למי הגדלות, למי אהבה, שניהם הולכים קבוע. יש לו רצון, וגם העשייה שלו עומד בעינה. רק אולי יותר לאט, ועכשיו הוא יחזור לסדר הילוך אמיתי לאט לאט. לכן להפך, אם אדם משתמש רק ביצה ראשונה, כמו שאמרנו, כן, כשמגיע ימי הקדמות הוא עדיין שומר על אש קדושת השתוקקות, אבל הוא לא ממשיך למעשה כלום. הרצון והשתוקקות אין להם התפסה במעשה. הוא אומר, הוא מביא את זה בשם הרמב"ן, שאם אין לרצון תפיסה במעשה, לרצון אין תקומה, רבותיי. חייב להיות שמשהו יתפס ברצון. כל רצון שלנו חייב שיהיה לו תפיסה. מה? משהו. תעשה משהו ברצון. איך אמרנו פעם? אדם רוצה לכתוב ספר, וואי, ספר, יש לי בעיה, יש לי עניין, כיסופי לכתוב ספר. אתה רוצה לעשות איזה תפיסה בחיים? מה אתה יכול לעשות עכשיו? שורה אחת של ספר? תעשה שורה אחת של ספר. אני רוצה להחזיק את כל הישיבות בעולם. תן לי מיליארדים של דולר. מה יש לך בכיס? 5 שקלים? תן לי 5 שקלים עכשיו, לישיבה. תעשה תפיסה. תעשה משהו ברצון שלך, תן לרצון שלך מקום. הוא לא חייב איזה באיזשהו כלי. וזו מחשבה שפורחת באוויר, תשוקה שאין לה כמעט קיום. אין לה כלי, אין לה, אין לך תשוקה הזאת. אז אם הרמב"ם, אם תאירו את אורות האהבה שתפס, צריך להתפיס את ההתערות באיזשהו חפץ בכלי שמעשה, שיתפס. ההתערות שאיננה מתלבשת בכלי, היא כמעט בוודאי תחלוף. לזמן קצר, אני יכול לשמור עליה, לכן הרב אמר, שבוע, שבועיים, חודש, אולי חודשיים, ואחרי זה זה כבר מת. גם במאה השנאה, גם במאה הקטנות, את אותה השתוקקות מעט שיש, צריך להתפיס בכלי קטן, אבל לא להשאיר אותה רק בהשתוקקות בעלמה. כן, זה עומק שנצריך שתי עיצות ביחד, על מנת לעבור בשלום את ימי השנאה, בימי הקטנות, שנוכל לאחר מכן להמשיך בצורה נכונה את חולמי חלוואי. אז קיבלנו עכשיו שתי עיצות, רבותיי. די, זה נראה דבר פשוט לחלוטין, אבל אנחנו לא מבינים כמה העיצות האלה אמיתיות, נכונות, ומרוממות את האדם לגבהים עצומים. יתרה מזה, זה בן עלייה, הוא לא מת, הוא לא הפסיק ללכת. אני ממשיך את הקבלות, אני ממשיך את הימים הטובים שלי בחיים. חלק ההצעה השלישית, שהיא המשמעותית ביותר, אומר הרב. שתי ההצעות שהיו למעשה, מצד הנפש, שהאש בקדושה תמשיך לפחות מעט בתשוקה, תמשיך לעתיד, והעצה המעשית לפחות יישאר איזשהו חלק קטן. על גבי שניהם עומדת עצה פנימית, וזו עצה של תודעה. בשעה שאדם נמצא במאה הקטנות, במאה השנאה, הוא יכול להסתכל על מצבים האלו בשני מבטים שונים. עכשיו מה? זה לא מעשה בכלל, רבותיי. זה לא רצון ולא שום דבר. תודעת חיים. תודעת חיים במציאות שלנו. ההסתכלות אחת על המצבים האלו, אני לא יכול, אני לא מסוגל, אני לא אצליח, זה למעלה מהמדרגות שלי, ירון. קשה לי, לא שייך לי בכלל. ההסתכלות השנייה, שכמו שהגוף צריך
לישון, תקנו אותי פה שתרבינו לישון, 5-6 שעות, 8 שעות, בכל יום, גם הנפש צריכה שינה. לא רק הגוף, גם הנפש צריכה שינה, מנוחה. ימי הכתוב, ימי הסינה, צריך להבין בעומק, הם לא זמן של נפילה. תשמע טוב, הקטנות ימי השנאה זה לא נפילה, זה מציאות, זה זמן של שינה. אנחנו חייבים את זה. יתרה מזאת, הספרים הקדושים אומרים שלעולם אין עלייה בלי נפילה. זה נראה כנפילה, אבל לפני עלייה תמיד יש עצירה. תמיד בשביל זה. וזה נקרא זמן שינה. שינוי התודעה הזו, זה תודעה בנפש של האדם, זה שום עבודה פה. אני לא נפלתי, אני לא נשברתי, לא התרסקתי. אני עדיין נמצא במציאות שלי, הטובה, בקבלה שלי, בימי העלייה שלי, בימי האהבה שלי. אני עדיין שמה. זה עוקר מהנפש את שורש סיבת הנפילה. למה כל אחד ואחד מאיתנו, בכל לילה, שאנחנו הולכים לישון, לא מרגישים שנפלנו. נכון? לא רגיש נפלנו. אני צריך לישון, מה זאת אומרת? ודאי. כאשר אדם נעשה חלש מאוד ונופל למיטה במשך היום, הוא מרגיש התמודדות בנפילה. מה ההבדל? כי בלילה כאשר הוא הולך לישון, הוא מביא שזה סדר בריאתו של העולם, אתה חייבים לישון. כשהקדוש ברוך הוא ברא אדם, ויפל השם אלוקים את מעל האדם, ובייחוד אחר חטא, מתגלה שיש זמן שהוא צריך להיות ער, ושהוא צריך להיות שישן. הכל מסודר בחיים, הוא יודע את זה, ברור לחלוטין. הוא לא מרגיש שהוא הולך לישון עכשיו. נפילה, אני לא יכול ללמוד וכך הלאה. הוא לא תופס את השינה כנפילה, רבותיי. הוא תופס את השינה כסדר מערכת חיים. ער, יושן, ער וישן. כשהוא הולך לישון, הוא ישן על מנת לקום בבוקר עם כל הכוחות יותר חדשים להמשיך הלאה. תודה, רבותיי. תפיסת חיים. זו שבירה, לא ריסוק. אין מציאות כזאת אצל יהודי, אומר הרב. עליבא דאמת, הצורה הפנימית שאדם צריך להסתכל על כל הקשיים, על ימי השנאה, האלה נפילה, על ימי הקטנות, שבאמת כל הזמני הלאה הם זמני שינה. שינה, אגירת כוחות, לקום חדשים. היצר המטה אותו, מסביר לו שהוא נפל, נשבר, הוא לא מסוגל להצליח, שהוא לקח על עצמו דברים שהם למעלה למדרגה שלו, שיש בני אדם שיכולים להשיג את זה, אבל הוא לא שייך לי. הוא מציע לו סגת מאחור. זאת עצת היצר הרך להסתכל על המצב, רבותיי. אבל מי שחי חיים פנימיים טיפה, מי שחי חיים אמת, שמקושר לנקודה פנימית שבנפשו, צריך לבונן ולהבין שכל הזמנים הללו של הנפילות והירידות והקשיים הם זמני שינה רק. זה לא נפילה, זה לא ריסוק, זה לא שבירה. גם הוא נפל בעבירות, הרב? גם בעבירות. לא חבלה, שזאת אומרת, הוא קיבל לו ניקוס, הוא קרס, הוא משהו כזה. תזכור, תבין, אני רק, לא יודע אם נגיע לזה במשך של הרב. לולא הנפילה הזאת, אין לך עלייה לשלב הבא בכלל. בקיצור נמרץ, זה פרק שלם של הרב. לולא הנפילה הזאת, אנחנו חושבים, שב יפול צדיק וקם. אז אומר הרב שאנחנו נופלים וקמים, אם קמת, מה זה אומר? שאתה בעל תשובה, נכון? בעל תשובה, אתה יודע איפה המקום שלו? מה כתוב על בעל תשובה? אתה מרגיש את זה? לא. מתי מרגישים את זה? שגומרים את כל 7 נפילות, אולי מרגישים את זה טיפה. מרגישים שבירה, ריסוק. הריסוק הזה מביא אותם באמת, לא להרגיש באמת שעלינו גם כן מהשבירה הזאת, מהנפילה הזאת. נשארים בתוך החורבן, בתוך הריסוק עצמי שלנו. בתוך החטא שלנו. כשאדם הולך לחתונה, אמרנו לי כמה פעמים חליפה לבנה לחופה, ומשפריצים עליו מהשלולית של בוץ, ונשאר בבוץ, בתוך שלולית הבוץ, ועולה, הולך לתבוד גודים. כך גם אנחנו. איך אמרנו הרב מקובלין, אומר בצד, יהודי שלא מבין שבזמן הנפילה הכי גדולה שלו בחיים, שהקדוש ברוך הוא עדיין אוהב אותו, והשיא האהבה שלו, לא דרך על מפתן היהדות בכלל. הוא כופר קורא לו אפילו. בסדר? לא נמשיך את זה עליו. אומר הרב, מי שיקלוט את הנקודה שנמרה עכשיו,
בעומק נפשו, הוא יעבור הרבה הרבה יותר בקלות את כל משברי החיים. את כל המשברים שלנו, רבותיי. לא נשברתי, לא התרסקתי. גם בנפילות שקיבלתי על עצמי לא לעשות אותן, וגם בעבירות שלי. זה לא שבירה, זה לא ריסוק. זה לא מילה פרטית, אומר, מדובר כאן בשינוי תפיסה תודעה עמוקה. איך להסתכל על כל קשיי החיים שלנו. ככל שאדם מסתכל על כל הנפילות באופן של שינה, מעיקרה, המקום שלו הוא נופל הרבה יותר קל, הוא הרבה יותר נוח, הוא מונע מעצמו את רוב משברי החיים. זה תודעת הנפש. זה לא דרך להתמודד בתוך נפילה, בתוך הירידה, בתוך ימי הקטנות, בתוך ימי השנאה, אלא זו דרך עצומה שמעיקרה ימי הקטנות וימי השנאה, רבותיי, יהיו הרבה יותר קטנים בכמות ויהיו הרבה יותר קטנים באיכות. מי לא מצפה, אני לא רוצה לראות זה. כמה דברים, כמה שבירה אנחנו עוברים בחיים, כמה ריסוקים אנחנו מתרסקים בחיים שלנו, רבותיי. במחשבות, בדעות וכך הלאה וכך הלאה. מי שיגיע את נקודת העומק הזאת, רבותיי, הדבר של התודעה, הוא ירגיש שהוא יצא מגלות לגאולה, משעבוד וחירות. זה מהפכת חיים לאדם. הנפש קיבלה תפיסה שונה שנותנת לו כוח להתמודד באופן שונה לגמרי עם כל המצבים. יש לך כלי אחר להתמודד עם החיים שלך. רבותיי, לא היינו מחנכים את הילדים שלנו, תמיד אומר, זורק את הילדים. לא שהם מחנכים אותנו, ואנחנו עברנו את זה. היינו מחנכים את הילדים שלנו, לא שבירה ולא ריסוק. אתה לוקח הפסקה מסוימת בחיים שלך. איזה עידוד זה? אני לא מדבר על הורים שמרסקים את הילדים שלהם במילים שלהם, בדעות שלהם, כן? והם מגדלים ילדים ככה, איזה פרחים היינו מגדלים בחיים? מי יודע בעולם הבא, הרב פינקוס אומר, כמה נראה שם שהילדים, שאנחנו במו פינו, שברנו אותם, ריסקנו אותם. ואחר כך אנחנו בוחרים, תראה את הילדים, תראה איך הוא נראה, תראה איך הוא עושה וכך הלאה. הוא לא רואה את זה כנפילה ושבירה, אלא כזמני שינה, שבוודאי צריך לנוח, אבל לנוח על מנת להתעורר לאחר מכן, ביתר שאת וביתר עוז להצליח. הדרכה מעשית. למעשה מי שרוצה להשתמש בדברים שיקח דף עוד יד, ירשום לעצמו שלושת העצות האלה וכך הלאה. יש לנו את הדפים רבותיי, הרב אומר שכדאי לקרוא את זה כל פעם בזמני עלייה ובזמני ירידה, כן? ובעיקר בהצעה השלישית של התודעה, כדי לחזור עליה מדי פעם, בין זמני עלייה ובין זמני ירידה. אבל בזמן שמגיע זמני הקושי, הוא יוציא את הדף המגירה ויקרא את הדברים. הן שני הדברים הראשונים, שהוא מנסה ליישם אותם, אבל בעיקר את הנקודה השלישית. נסתכל על המצב שהוא נמצא בה באופן שונה לחלוטין. לא ריסוק, לא שבירה, שינה מסוימת, אתנחתה, יצאתי לפוש דמעה, כמעה. אחרי כל עלייה באה תמיד גם לפעמים, לפעמים ירידה. זה תמיד יש לנו. לכן כדאי לראות את הדברים לא רק בזמן ירידה, אלא רק בזמן העלייה, זו השאלה שלך, עמית. לראות את זה דווקא בזמן עלייה. ככל שהתודעה הזאת תחדור עמוק יותר בנפש שלנו, אנחנו נהיה יותר קרובים לבני עלייה. לא ירדנו. גם בירידה רבותיי, גם בשינה הזאת אנחנו עדיין עובדים, אנחנו עדיין נמצאים באותו מהלך. יותר קרובים לאלו שיכולים תמיד ללכת מחיל אל חיל. סיכום. מתגלה הכוח שיהודי לא נעצר, שיהודי לא נשבר, שיהודי לא מתרסק לרסיסים, אלא בכל מצב מונח בו הכוח שהוא יכול ללכת מחיל אל חיל. בכל מצב שלנו בחיים. אין עצירה, אין מציאות כזאת בחיים. הן במחשבה ברצון, הן בעשייה של משהו קטן בתוך העשייה שלנו, והן תפיסת החיים, התודעה הזאת שהיא רק שינה. בתפיסה הזאת בני ישראל, כאשר הקדוש ברוך הוא בא לתת להם את התורה, הם ישנו על מנת לגלות להם שבמשך הדורות יש שינה. תדעו שיש מצב כזה שיש שינה. אבל לעולם צריך לראות את כל הקשיים כשינה. וכל ימי החיים ללכת מחיל אל חיל. שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו. יש פה שאלות ותשובות. תקראו את זה בעצמכם שם, שאלות טובות. אפשר את השאלה, אחת השאלות פה,
האם זה ייתכן של אנשים יותר שייך הדרך הזאת של מעשים? כלומר, דווקא מעשים. בסוף הרב כותב שם, הדרך הזאת היא לא דרך של אורך טווח, כן? המעשים. היא נקודתית, להמשיך כרגע עכשיו. מי שמדריך כך לאורך הטווח, הוא הופך אנשים להיות מחשבים ורובוטים. הדרך הזאת צריכה לפתוח את הלב, לא לעשות אפילו שלא מרגישים. בסוף יש עוד פרק אחד, אנחנו ניגע בו קצת, היא תוספת למקום אחר, אנחנו נקרא את זה גם בספר, בחלק ב', אנחנו מתעסקים שם. פשוט הגעתי למסקנה עם עוד ידיד חשוב פה, בתוך השיעור, התייעצתי איתו בנושא הזה, שזה חלק מתוך עבודת השם שלנו. אם אנחנו לא נעבוד על הנושא הזה, רבותיי, המון משברים יש לנו בעבודת השם שלנו, שאנחנו מתעסקים בה, שזה אמונה. הלו כל החיים שלנו זה סתירה לאמונה שאנחנו מאמינים, ואנחנו עושים דברים הפוכים. זה סתירה. זה תסכול. אני מאמין, כמו שאמרת, כעס. אנחנו מאמינים שאסור לכעוס. שזה עבודה זרה, כן, עבודה זרה. ולא נכון לכעוס, ואנחנו בכל זאת כועסים, נגד האמונה שלנו, נגד הרצון שלנו. שיש אמונה, אנחנו שולטים. שיש אמונה. אז זה סתירה של החיים שלנו. ולכן זה חשוב מאוד בעבודה הזאת שלנו. מאוד מאוד חשוב. כי אנחנו לקחנו דבר שהוא בהחלט עבודה עצומה עלינו. נושא של האמונה. והיא הופפת אותנו בכל חלקי החיים שלנו. וכך אומר הרב פה, פעמים רבות יש לאדם נפילות, לא כל הזמנים שווים. דוגמה, עניין תפילה, פעמים ליבו של אדם פתוח, מתפלם, כאב לב, ליבו נשפח כמים, וישנם ימים שסגורים, לא נפתח לו הלב לתפילה, הלב סגור, והנה אדם מטבעו חש ימי ההתעלות, הימים שבהם הוא משתפר לפני קונו, כאביו, כבן לפני אביו, אלה ימים המוצלחים ביותר שלו, נפלא, וואי, איך היו ימים נפלאים, איך התפללתי בדביקות השם ברך, לא היה לי שום מחשבה אחרת בתוך התפילה. ואילו הימים שיש בהם קשיים, שנסגר הפה, נראים לו כימים אפרוריים בכלל, שבורים, אפלים לחלוטין, והוא מספר שהימים האלה עברו מהר, באור האזרח. לא, זה לא, לא, לא טוב. ודאי שהשאיפה לכך שהאור האזרח, ודאי שהוא טוב. אבל כשאדם נמצא אדם מתוך ימי הנפילה, האפילה, עליו לדעת כיצד להסתכל על הזמנים האלה. עצם ההכרה שאדם מכיר בקניין העצום שהיא באפשרותו לקנות מהניסיונות האלה, ימי הזקנה הזאת, ימי החושר האלה, ואין לו שום דרך אחרת לקנות את השגות האלה דווקא פה, שומע אברהם, דווקא בנפילה הזאת, כמו שאת דיברת על הכעס. ההכרה הזו יוצרת לו מבט חיובי למה שהוא נמצא בו. זה קניין, אם לא התפילה הזאת, אין לי קניינים, אין לי קניין. כל רב קנייניך אנחנו אומרים בטילים. הנפילה זה לא קניין? אתה רוצה לזרוק את זה מעליך כל כך מהר? תלמד מזה. כך בחר הקדוש ברוך הוא לעלות אותך כרגע אתה. מה הנפילה הזאת שלך? כשאדם מרגיש שהוא... איך זה קורה לפעמים? בדרך כלל שאדם מרגיש שאני כבר לא כועס. עוד שאני לא כועסתי, אתה יודע מה זה? שתבח שמו לעד. ואותו היום נופל. מה זה אומר? למה? מתנה! קיבלת מתנה הקדוש בחוש, תבין שאתה עד רחוק מעבודה, צריך לעבוד לעצמך, תיזהר! זה מתנה! כמה אפשר להתעלות מזה? אז זאת אומרת, כל 30 יום מציין לו אמונה, ולכן לא כעס, ולכן לא כעס. יכול להיות בהחלט, כן. אז הרבה פעמים, כי אדם גם אדם שיש לי אמונה, הוא גם מכריס, כי אם הוא לא חוזר על זה במוסר, הוא מכדיר את זה יום יום, כל כניס כל המידה, באותו רגע שלו שולט, אז הכעס מתפבל והוא יצא מחש. אמונה. מוסר, אמונה, צריכה להביא אותנו לאמונה שלנו שלנו. תבין. כעס. שאתה אדם חי באמונה, רבותיי, מלאה, שלמה, עם עצמו, והוא עובד על נושא של אמונה, כן? אמרנו כעס זה מפגש בין הרצון שלי לרצון האחר. בין הרצון שלי לרצון האלוקי שמגלה כרגע משהו אחר.
שיש התנגדות לרצון שלי, זה הבעת כעס. זה כעס, התפרצות של כעס. אז ככל שאני מאמין יותר שהכעס, שהרצון הזה רצון אלוקי, מאיר, מי, אוהב, יודע, רצונו של הקדוש ברוך הוא, כן? אני פחות כועס. ככל שהוא מאמין בזה, כן? שעמיק האדם מתבונן בדברים. הם במקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים, ברורים, אינם יכולים לעבוד. כפי שבארנו, כלל זה עמוק כלפי כל פרט ופרט. זה לא זה פעם שחזרת לי 30-50 שנה, זה נקרא צדיקים. לא, לא. זה בכל חלק וחלק מעבודת השם שלי. שאני עכשיו חוזר, אני נקרא צדיק. בזה אני נקרא צדיק כרגע עכשיו. כשהוא קם ומתרומם מהנפילה, נחשב הוא בעל תשובה. בעל תשובה אנחנו חושבים אלה, מדיזנקוף שעכשיו חזרו בתשובה, הם מניחים, שזים ציצית עליהם, זה תשובה. לא, כל רגע אני גם כן בתוך זה. וצריך להבין שימים קשים אלו מצמיחים לו השגות גדולות שהתגלנה לו בעתיד בזמן של הקם, שיקום. ומכאן ישנה נקודה קצת עמוקה, שבשעה שאדם נמצא במהלך ששבע יפול צדיק, הוא אינו רואה את האור הזה שיקבל בסיומו. בשעה שהוא נופל את הנפילה הראשונה והוא קם, האור שהתגלה מכוח הנפילה לא מתגלול מיד, וגם לא בפעם השנייה והשלישית. בסוף השבע זה מגלה לו טיפה אולי. רק לאחר שהוא גומר את כל עולמות הניסיון של שבע יפול וצדיק וקם, אז מתגלים לקוחות שקיבל מאותם נפילות. איזה תעצומות רוח הוא קיבל מזה. איזה קבלות הוא קיבל מזה. איזה עבודה הוא קיבל מזה. נכון? אז למה לבטל אותם? למה ללכת תשעה באב אחרי זה? להתעלות? בטח שיש לו טעם. הרב אומר שאנחנו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. לא, רגע, הטעם קודם כל זה היה שלפני שהוא לא כעס. הוא רוצה לחזור לנקודה הזאת. זה הטעם. בשבע זה מאוד קשה, אתה צודק. כי הוא לא מרגיש בכלל את הצדיק שהוא קם. רק בסוף השבע הרב אומר שהוא מרגיש את הצדיק. אבל זה לא, זה... הוא אומר שאנחנו בנפילה עצמה יש טעם, לא? בנפילה עצמה יש לי קניין. ודאי. עכשיו, הקניין הזה לא שייך לימי האור. זה קניין עצמי שאני צריך לקנות בנפילה. עכשיו, אני לא מרגיש אותו. איך אני... למה אני אחזור? לא היית מרגיש שזה אור, אז היית מרגיש שזה טוב. אם היית מבין שימי הנפילה הזו זה אור באמת, זה לא נפילה, כן? זה היה יצא שאני שם. כמו במנוחה, כמו שאנחנו נישון. זה אור או חושך? אור או חושך, אני שואל. אור. נכון? התנחת מסוימת. אז יש לי התנחת כרגע בנפילה הזאת כרגע שלי. ויש אור. היא לא שבירה, היא לא ריסוק. היא התנחת מסוימת. אדם נפל. תדביש את זה בדיוק. אותו דבר, אותו מהלך. אני קצת... אבל כשיש לאדם אמונה, גמורה בדברי חז"ל, שבמקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים גבורים אינם יכולים לעמוד, והוא יודע שההשגה שהוא מקבל מהנפילות גדולה יותר מהשגה התמונה בזמני עלייה. לא ככה רבי אברהם. כמה כוחות נפש קיבלנו אחרי הכעס? אדם שעובד על עצמו. בהרבה יותר משהו היה עכשיו בימי עלייה, לא כועס, הכל שלב לא בדיוק. אבל עד למישהו שמתנגד לרצון שלו. עלייה, רווח, קיבלנו עבודה. ודאי שישמח גם מזמני הנפילה שלו. עצם ידיעת הדברים והאמונה בהם יוצרת באדם כוח להתמודד כראוי עם הזמנים הקשים. לשתף, בנושא האחרון, הרב אומר, דיברנו על זה הרבה פעמים בשיעורים, לשתף את הקדוש ברוך הוא בכל, בכל, גם בניסיון וגם בקשיים. כשמדברים בקדוש ברוך הוא, משתפים עוד, מה זה לשתף בכל? את כל הניסיונות שעברתי, את כל הקשיים שעברתי, את כל המחשבות של הכפירה שהיו לי גם כן. בעצם אתה פורק את הכל, אתה מחזיר את הכפירה לכאורה לקדוש ברוך הוא. הופך את הכפירה לאמונה בעצם. בדיוק. הוא אומר כך, באופן כללי המהלך של תפילה הוא שאדם בין בזמנים של קטנות, בין בזמנים של גדלות, תמיד עליו לנסות לשפוך שיח לפני הקדוש ברוך הוא. ספר לקדוש ברוך הוא מה שעובר לך, את כל התפילות השמורות שאתה נמצא בו.
ספר, דבר איתו. יש להכיר בכך שקניינים גדולים קונים הן ממה שנראה כלפי חוץ כהצלחה, והן ממה שנראה כלפי חוץ ככישלון. וכפי שאמרנו, אדם צריך לשפוך סרט לקראת הקדוש ברוך הוא, לכלוא בתפילתו גם את הנקודות הצלחה וגם נקודות לקושי, הן ברצון, הן בהרשבה והן במעשה. הגשת הלב הפשוטה של מי שלא הושרשה בו אמונה על כדי, היא שהניסיונות שלא עמד בהם אינם כביכול דברים בטלים, שהגיעו בטעות וחלפו, וחבל שהגיעו גם כן. אבל כשאדם חי עם אמונה ויודע שהקדוש ברוך הוא הזמין לו ניסיונות, הזמין לנו נפילה בכעס, כן? מדוקדק ביותר מהקדוש ברוך הוא, מדוקדק בדיוק הניסיון, מדוקדק מהשם יתברך, בדיוק במינון והתזמון, בדיוק של הקדוש ברוך הוא מצא לנו. ולא עוד אלא שבעומק העניין הסיבות הניסיונות הוא קניין הגדול שאי אפשר לקנותו ללא הניסיונות האלה בכלל. הוא מבין שכשם שהוא משתף את הקדוש ברוך הוא בצלחותיו, בהכרח עליו לשתפו גם מניסיונות והכישלונות שלו. בדרך כלל אנחנו משתפים את הקדוש ברוך הוא קודם כל בקושי, זה מה שגורם לנו לרוץ אליו. בן אדם כאילו טוב לו וזהו, להפך, שטוב לנו, כשאדם מרוויח מיליון דולר בבורסה, אז הוא אומר, תודה רבה, ריבונו של עולם, נתתי הסכת, הבינת, הדעת, לשים בדיוק במקום הנכון את הכסף. שהוא מפסיד, איפה היה הסכת שלי, איך עשיתי את זה, איזה טיפש אני, חסר דעת, מה קרה? בהצלחה זה הקדוש ברוך הוא, בכישלון זה לא הקדוש ברוך הוא. שכחת כבר? שמי שנתן לך את הכישלון זה הקדוש ברוך הוא? מי נתן לך לשים את האצבע שלך דווקא כן, בפה? אתה? חכם? נבון? שום דעת אין לך, אני נתתי לך את זה. ופה אתה כבר לא מזכיר אותי? אני לא קיים בכישלונות שלך? הוא מסיים הרב פה. כי השם הוא אלוקים משמיים ועד מתחת אין עוד, ותרשו עוד מהו אין עוד, אפילו בחרוש העולם. מה זה חרוש העולם? בכל מקום שם אני, כי לכאורה, הוצאנו את הקדוש ברוך הוא בכישלונות שלנו. לא מדברים איתו על זה. הוא אומר, הוא מכניס את הריבונו של עולם בכל נקודה במהלך החיים שלו. אין נקודה בחיים שהוא לא משתף בה את הריבונו של עולם, את הכל. דברים הכי לא נעימים לכאורה. שתף אותו, הוא יודע את הכל. שתף אותו. אתה מתקן ככה את הכל גם כן. כישלונות, זמני שמחה, זמני עצב, מה שלא יהיה. תמיד אני והוא שיענה. כשבוא עולם עם האדם, הוא זוכה לישועה. כשיש חס ושלום פירוד, שלא מספרים את הכל ולא מדברים בכל, בכישלונות והצלחות, אם הניסיונות תלויים באדם עצמו, הרי כבר לבנו לו חז"ל, כי זרוע של אדם מתגבר עליו בכל יום, מבקש לו מיתו, ולמנה הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין יכול לו. אתה עכשיו מתגבר לבד, נראה אותך חכם. שנאמר, עולים לעזבנו בידו. שהקדוש ברוך הוא יזכה לנו להם ולקיים את שלוש העצות האלה, רבותיי. זה טוב מאוד, טוב מאוד, אדיר, לשתף את הבית עם זה גם כן. ברמה של האישה, ברמה של הילדים שלנו גם כן, לשתף אותם גם. ילדים נשברים, מבחנים, יש להם מישהו יליב אותם בכיתה וכך הלאה. כמה לחסוך מהילדים את הצער הזה ואת היגון הזה ואת השגורות ואת הריסוקים האלה. נעשים את זה לעצמנו וננסה לעשים את זה לילדים שלנו ואת הסוגרים אותם של אדם, שכל פה יזכה עוד. תודה רבה.